לא מנוסח לדוד מזמור שיר יקומו אלוהים יפוסו אויבאו וינוסו מסנאו מפנאו כי אינדוף עשן תינדוף כי אמיז דונר מפיניש יובדו רישיים מפיני אלוהים ויסדיכים ישמחו יעלסו לפני אלוהים ויסיסו בשמחה שירו לאלוהים זמרו שימו סולו לרוכב בערבות ביה שימו יעלזו לפניו הביתומים ודיין אלמנות אלוהים במעון קודשו אלוהים מושיב ביחידים ביתה מושיא עשירים בקושרות אך סוררים שכינו שיחה אלוהים בסדך לפני עמך בסעדך בשימון סילה ארס רעשה השמיים נטפו מפיני אלוהים זי סיני מפיני אלוהים אלוהי ישראל גשם נדבות תניף אלוהים נחלתך ונלהתך חוננת חייתך ישבו בה תכין בטובתך לעני אלוהים אדוני איתין אומר בסירות צבא רב מלכי סיבאות ידודון ידודון ונועת בית תחלך שלל אם תשכיבון בין שפתיים כנפיונה נחפה בכסף וברותיה ברקרק חרוס בפריש שדאי מלאכים בה תשליך בסלמון הר אלוהים הר בשן הר גבנונים הר בשן למה תרסידון הרים גבנונים הר חמד אלוהים לשבתו אף אדוני ישכון לנסח רכב אלוהים רבותיים אלפי שנען אדוני בעם סיני בקודש עלית למרום שבית שיבי לקחת מתנות באדם ויאפסור הרים לשכון יה אלוהים ברוך אדוני יום יום יעמוס לנו אהיל שועתינו סילה אהיל לנו אהיל למושעות ואהיל אלוהים אדוני למאות תוסעות אך אלוהים נמחס ראשוי באו קודקוד שער מתליך בשמאו אמר אדוני מבשן אשיב אשיב המסולות ים למען תמחס רגליך תמחס רגליך בדם לישון כלביך מאויבים מניהו ראו לכותיך אלוהים הליכותי לי מלכי בקודש קדימו שרים אחר נוגנים בתוך עלמות תופיפות במקהלות ברכו אלוהים אדוני ממקור ישראל שם בנימין שעיר רודים שרי יהודה רגמתם שרי זיבולון שרי נפתלי סוע אלוהיך עוזיך עוזי אלוהים זו פעלת לנו מחליך על ירושלים לחיו בילו מלאכים שי גיער חיית קני עדת אבירים ביער לעמים מטרפיס ברס יחסף בזר עמים קירבות יחפסו איתה יוחש מנים מנים אסריים קושטריס ידאו לאלוהים ממליכות הארץ שירו לאלוהים זמרו אדוני סילה לרוכב בשמי שימי קדם הנה תין בקולו קול עוז תינו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו ויעוזו בשחקים נורא אלוהים ממקדשיך אל ישראל ונותין עוז ותעשומות לעם ברוך אלוהים.